כתוב 6 ימים תעשה מלאכתך וביום השביעי תשבות. שואל הבן איש חי, למה כתוב 6 ימים תעשה מלאכתך? 6 ימים תעשה מלאכה. למה כתוב תעשה מלאכתך? היה צריך כתוב בצורה כללית 6 ימים תעשה מלאכה וביום השביעי תשבות. עוד שאלה שואל הבן איש חי, למה צריך להיות כתוב שעובדים 6 ימים וביום השביעי שובתים? שיכתבו שביום השביעי שובתים, אבל למה צריכים ציווי לעבוד 6 ימים? אני חושב שהרוב פה זה שחור לבן, שלא עובדים 6 ימים. למה כתוב 6 ימים תעשה מלאכתך? שדברו ישר, דירקט, וביום השביעי תשבות. אומר הבן איש חי, יסוד גדול, אומר הבן איש חי שהאדם כשהוא נברא, הוא נברא לעסוק כל ימיו ברוחניות, כל ימיו לעסוק במחשבות ובמושכלות, לא לעסוק בכלל בצורכי הגוף. כתוב שהמלאכים היו מסננים את היין של האדם הראשון, והנחש, הוא היה הולך עם האוכל, מביא לאדם הראשון ולחווה. ככה זה צורת האדם. צורת האדם שהוא מתעסק רק ברוחניות, ואת כל הדברים הגשמיים הקדוש ברוך הוא ממציא לו לבד. על העצים היו גדלים לחמים, כך כתוב, ולעתיד לבוא גם, על העצים יגדלו לחמים. על השיח כותנה יהיה דגמים, יהיה שיח אחד פוקס, יהיה שיח אחד כשדם, לא יודע מה יש היום בדיוק, אבל השיחים האלו הם יגדלו בגדים, לא יצטרכו לעבוד לתפור בגדים. הבגדים יגדלו לבד, האוכל יגדל לבד, האדם יהיה עסוק כולו רק במלאכת שמיים וברוחניות. לזה אומר הפסוק, לעתיד לבוא 6 ימים תעשה מלאכתך, אותו מלאכה שמיועדת לך, מלאכת שמיים, תעשה את 6 ימים, בזכות שביום השביעי תשבות. אם שומרים את השבת, תבוא הגאולה. כשתבוא הגאולה נזכה להתעסק רק ברוחניות כל הימים. החתן שלנו זכה כבר לטעום טעם של גאולה. הוא זכה לטעום טעם של אדם שמתמסר למלאכתך, למלאכה האמיתית, למלאכת שמיים. עמוס, עוד מהתקופה שהיינו יושבים ביחד על הספסל, כל הימים שקוע בלימוד התורה, שקוע ברוחניות, שקוע במחשבות תורניות. הוא טועם טעם של גאולה, מעין עולם הבא. אני רוצה לאחל לו שהבית הזה יהיה בית של גאולה, שעם ישראל יזכה לגאולה, ש6 ימים יעשה מלאכת שמיים, וביום השביעי נשבות בגאולה השלמה. אמן. עמוס. Tu peux la parler la bouta. Tu peux la parler la bouta.